אז שלום לכולם, אני מאוד מאוד מודה לענבל ואינסה שהצטרפו אלינו בחי. כמו שכתבתי לכם במייל, אז יש משמעות אחרת לגמרי לדבר אל אנשים, אל פנים, ולעומת לדבר אל מצלמה או מסך, ולכן אנחנו עושים את ההרצאות האלה ככה. אז אני סיגלה ממכללת זומר, מכללה שמתקיימים בה לימודי אנתרופוסופיה ולימודי חינוך ולדורף. יש כאלה שלומדים גם וגם, יש כאלה שלומדים רק אנתרופוסופיה, וליאב השנה היה אצלנו כמורה מחליף בקורס פדגוגיה, והוא מחנך בתיכון זומר כמה שנים, והוא חינך בתל מיילין כמה שנים, והוא אומן. לגמרי. אומן או אומן, ליאב? אומן. כן, אני אתן לך את הבמה. מעולה. תודה, גם תודה רבה על ההזמנה. כן, זה קצת מוזר לדבר עם שני אנשים, אבל זה מזכיר לי את תקופת הזום בקורונה עם הכיתה, שגם שם היה, לא תמיד כולם השתתפו, וגם היו מלא מסכים שחורים, אבל לא נורא. ויכול באמת להיות שמה שנקליט זה יהיה באמת איזשהו בסיס למשהו שאפשר אחרי זה להמשיך לעבוד איתו, וזה לגמרי, אני גם מזמין כאילו כמובן את שתיכן לשאול שאלות, לעצור אותי באמצע מול המצגת או מול הדברים שהבאתי, ואני תכף גם אספר קצת על עצמי. אני לא יודע, סיגל, שנשתף עכשיו את המצגת או כאילו... אתה יכול לספר על עצמך ואחר כך להתחיל בהרצאה עם המצגת. איך שנוח לך, ליאב? אני נתחיל כזה, אני אספר על עצמי, ואז במצגת אני אדלג על השקופית שרשום לספר על עצמי. אז בעיקרון אני ליאב מזרחי, ואני באמת בן 45, ואני אומן ועוצר, וכבר, לא יודע, משהו כמו איזה 20 שנה, כלומר אומן פלסטי, בתחום ההתמחות שלי הוא בעיקר ציור, בשנים האחרונות קצת פיסול, וממש במקביל, נראה לי כמעט מאז שסיימתי את התואר הראשון, כבר נכנסתי גם באיזשהו אופן לעולם ההוראה, ובערך מ-2007, פלוס מינוס, אני כבר מלמד בכמה מסגרות במקביל, שהאחרונות באמת הדומיננטיות, שגם קשורות למה שנדבר עליו, זה באמת 10 שנים, או כמעט 11, בתל מיילין, שזה תיכון ארצי לאומנויות, ושם גם חינכתי כמה כיתות, ומ-2018 אני מחנך ועובד גם בתיכון זומר, וגם מחנך כיתה וגם מורה לאומנות, ועכשיו אני בי"ב עם הכיתה שלי, אנחנו ממש מסיימים עוד כמה ימים את המחזור, ואני מלמד גם בזומר, אני מלמד גם אומנות פלסטית, כאילו היו שנים שלימדתי ציור, עכשיו אני מלמד פיסול, אני תכף אראה כמה דוגמאות, ואני מלמד גם תולדות האומנות, שזה די חד, כלומר זה התחיל ממש כשאני נכנסתי, פחות או יותר, ואני בשנים האחרונות גם מלמד קליעת סלים, שזה המלאכה, ותכף אני אדבר על זה רגע, מה קורה באמת שבני נוער, דווקא פוגשים את המלאכות שהם מכירים מהיסודי, ולפעמים יש איזושהי התנגשות כאילו עם המקום הזה של מה שהם מכירים, סריגה, רקמה וכדומה, ופתאום כאילו זה קצת ממשיך למקום אחר. ואני אדבר גם על המקום של האומנות של הפרויקט גמר, שאני מלמד בזומר את מגמת אומנות, ויש לי כמה תרגילים שאני נותן שהם מאוד מעניינים, בעצם לתת איזשהו שיקוף, איזושהי תמונה אולי באמת על גיל הנעורים, ככה לאורך מט' עד י"ב. ובגדול אני תכף אגיד, המצגת בעצם, או כל ההרצאה הזאת, אני אנסה כזה לרוץ עם זה, היא בנויה בעצם גם חלק ראשון הוא יותר כללי, כאילו על איזושהי חלוקה שאני בניתי לעצמי לפני כמה שנים, כבר חלק מההרצאה כבר נתתי באיזושהי הזדמנות בסמינר, ואז בחלק השני הוא באמת ממש ירידה לדוגמאות ספציפיות וכל מיני דברים שעולים
עולים אצלי בכיתה, אצלי בשיעור, וגם כאילו באמת מול הגילאים האלה של מ-ט' עד י"ב, ואיך בעצם אפשר לעבוד איתם. כמובן, שוב, אם יש שאלות באמצע והערות, לגמרי הכל פתוח, וגם חשוב לי להגיד שכמובן גם לקחת הכל בערבון מוגבל, כי בסוף מדברים על אומנות, וזה מאוד חמקמק הדבר הזה, וגם כמובן אני רק כרגע מורה אחד, הם פוגשים עוד מורים לאומנות, שאפשר לשמוע דברים שונים, ועל קשר אחר הוא גם כמובן יכול להיות, אז זה רק הסיפור שלי, ואיך אני ניגש לזה, אבל זה גם זה. אני אגיד גם אולי לפני זה שיש איזה 2 ספרים או 3, אבל נגיד רק 2 שככה מלווים אותי הרבה פעמים, זה גם הספר שנקרא טמפרמנטים באומנויות של מגדה ליסאו, וגם את תולדות האומנות, התפתחות התודעה האנושית, שיצא לפני כמה שנים של גוטפריד ריכטר, ואני עובד לא מעט עם הספרים האלה, כלומר לא מקריא אותם בשיעור, אבל אני קורא את זה הרבה פעמים לפני שיעור, או ככה כשאני מכין את מערך השיעור שלי. אז אני אעשה שיתוף למצגת, ברשותכם. share, הנה רגע, רואים את זה נכון? כן, רואים טוב. מעולה. בוא רגע, בסדר גמור. אז רגע, אני אעשה אולי רק שאני גם באמת, כמו שעשיתי מקודם, שאני אוכל גם לראות אתכם ביחד. סייד ביי סייד. כן. בסדר. שואו בדיוק פעם. מעולה. אז אוקיי, זו הייתה המצגת הראשונה, השקופית הראשונה שלי, כאילו רק ממש ככה קצת כמה מילים על עצמי, ומה שנחמד כמובן שמתי פה בצד איזה רישום חמוד שאני מאוד אוהב גם להשתמש איתו, שרואים כזה את החיים של האומן, שזה הרבה מאוד עבודה, והקצה האחרון של הדבר הזה זה בעצם העבודה עצמה, וזה גם הרבה פעמים משתקף גם במקום של התלמידים, כאילו גם הרבה מאוד עבודה, לפעמים בסוף יוצא משהו מאוד קטן, מינורי, אולי לא משמעותי בשבילהם לפעמים דווקא מתוך מקום של ביקורת עצמית, אבל גם בשבילי כמורה, מחנך לאומנות, כמו שאני קורא לזה, זה כן משמעותי, וגם כמובן כל הדרך. בעצם הבאתי כאן, זה ממש לפני שגם נראה דוגמאות, כמה משפטים שמצאתי דווקא בספר גם מאוד, שהרבה מורים עובדים איתו, וזה באמת העקרונות והיעדים של תוכנית הלימודים בחינוך ולדורף, יש פה גם דברים של גלעד גולדשמיט וגם של רודולף שטיינר ועוד כותבים אחרים, וזה ספר שהוא לפעמים הוא נחשב כזה ככה לאיזשהו בסיס לחינוך האנתרופוסופי או לשיטת ולדורף גם בתיכונים אבל גם ביסודי. אני יכול להגיד גם שאני הרבה פעמים מאלתר ואני לא כזה הולך ככה עם הספר או עם המתודה הזאת עד הסוף, אלא אני מביא גם דברים מתוך הניסיון האישי ומתוך גם אינטואיציה, שזה משהו שהוא מאוד חשוב שיש למורים, במיוחד לאומנות. אז ממש הנקודות הקטנות שהבאתי כאן הן בעצם שלאומנות יש מהות ושליחות חינוכית, אבל קודם כל היא גם עומדת בזכות עצמה, וזה גם משהו שמאוד חשוב, כלומר בדיוק המתח הזה בין החינוך לאומנות, אבל גם שהאומנות תקבל את המקום הראוי לה. אני אגיד גם כמובן, וזה קשור לנקודה השנייה, הפעולה האומנותית משרתת את התפתחות האדם בכל שלב וגיל, מחזקת את הממד האנושי. אני לא פגשתי מסגרת שמקדשת את האומנויות כמו החינוך האנתרופוסופי, באמת מהגיל הרך ועד התיכון, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, ולימדתי בכמה בתי ספר, תמיד כמובן בגילי התיכון, אבל תמיד פגשתי בני נוער שלפעמים המפגש עם האומנות היה רק בתיכון, והם מגיעים לפעמים בלי שום רקע, בלי שום איזשהו ניסיון,
בלי שום התנסות חומרית או רגשית עם איזשהו חומר ואיזשהו דברים שקשורים לריתמוס בתהליכים, וזה מאוד מאוד מעניין כמה זה משפיע, ההתחלה של האומנויות בגיל הרך, ואיך זה בעצם לאט לאט נבנה גם לגיל הנעורים, ואולי כמו שבאמת מקודם ככה נאמרה פה איזושהי הערה, כלומר לא לוותר, כן? כלומר לא לוותר דווקא לחבר'ה האלה בגיל הנעורים שאומרים על האומנות מי צריך את זה, מה אני אעשה עם זה, זה לא לבגרות, כאילו כל מיני דברים כאלה שאנחנו מכירים שבני נוער אומרים, אבל כן לנסות להחזיק את זה, כי בסוף התוצאה הרגשית והנפשית היא באמת באמת משמעותית. הנקודה השלישית שהבאתי פה זה שבתרגול פעילויות אומנותיות מתנסים הילדים במישור הנפשי של עצמם, וזה לגמרי נכון, זה קשור באמת אותם במרכאות לשכנע אותם, להצטרף לשיעורי האומנות, להתמיד בזה, אני חושב שזה גם חשוב גם בצד הניהולי של בתי הספר, להתמיד עם שילוב האומנויות בתוך המערכת, למרות המכבש הגדול של העולם, שרוצה אולי יותר מדעים ומתמטיקה וכדומה, אבל אני יכול גם להגיד שגם הרבה מאוד מחקרים מראים עכשיו שלימודי האומנות מפתחים באמת איזשהם קישורים יצירתיים שיכולים לבוא אחרי זה גם בהייטק, גם ברפואה, בוודאי בתוך מה שקורה בתוך מעבדות, אם זה ויצמן או לא יודע, כל מיני מעבדות בחול. כלומר האומנות היא ממש כלי שאפשר לעבוד איתו וכדאי לטפח אותו, לא בשביל להיות אומנים, כי שם הדרך היא אחרת אולי, אבל בוודאי בשביל לפתח איזושהי יצירתיות, אבל גם באמת באיזשהו מקום לא לשכוח את המישור הנפשי של הנקודה שנמצא בה עכשיו. הנקודה האחרונה היא באמת החוויה הנפשית האסתטית, שראוי שיהיה לה מקום בכל התהליך של הלימוד ובכל השיעור, ויש ערך אסתטי גם לשיעורים, גם לסידור הכיתה, איך שהיא מסודרת, לתוצרים אולי בסוף, שהם גם באיזשהו אופן מעניינים, והבאתי פה ציטוט מישל שטיינר, ואז נעבור לדברים הבאים, שבאמת ילדים זקוקים לאומנות, אני הוספתי את זה שזה המורים, יבקחו אז כיצד ילדים צומחים על ידי התנסות אומנותית, ואומנות מעוררת את האינטליגנציה שלהם לחיים מלאים, שוב בהקשר הזה כאילו איך האומנות יכולה לתרום הלאה, לא בשביל להיות אומן, אלא באמת בשביל להיות אדם הרבה יותר עגול, כן, הרבה יותר שלם אולי, או רחב, וכדומה, זה מאוד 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 משמעותי. כמו שאמרתי, השקופיות הראשונות כאן, הן מתוך איזושהי הרצאה מוקדמת יותר שנתתי, שהיא מאוד עניינה אותי, ושאי אפשר בעצם כמעט לדבר על אמנות בלי שנייה לעשות איזשהו סדר, מה קורה בעצם בתיכון, ומה קורה בגילאים האלה שאנחנו מדברים. אני אישית עובד מכיתה ט' עד כיתה י"ב, ויש לי איזושהי חלוקה שהיא מבוססת כמובן על חכמים ממני, אבל לקחתי את זה למקום של האומנות, ובעצם כמובן זה החלוקה של 4 הטמפרמנטים, או 4 טיפוסי הנפש, שאני חושב שכל הורה וגם כל מחנך ומורה יכול לפגוש את הטיפוסים האלה בכיתה, ולנסות לדעת איך לעבוד איתם, בין אם זה בבית או בין אם זה בכיתה, בשיעור, ואני גם אראה איך זה בא לידי ביטוי כמובן באומנות, ואולי מה צריך. אז כמובן 4 הטמפרמנטים שהם חוזרים על עצמם בהרבה מאוד הרצאות, זה המלנכולי, הפלגמטי, הסנגוויני והחולר, ויש לזה גם חלוקה של צבעים שלפעמים אפשר גם ליישם אותם בכיתה או במפגש מול הנערים והנערות בשיעור. השיעורים האלה הצבעים האלה יכולים גם להיות לגמרי, לשים אותם בתוך שיעור, כלומר שיעור על הצבע הכחול, על הירוק וכדומה, אבל פה אני מדבר ממש בעצם על 4 הטמפרמנטים, וגם איזושהי חלוקה של תקופות בחיי גיל הנעורים, שאנחנו פוגשים אותם כמעט משנה לשנה, ואפשר לראות איך זה משתנה, גם איך הם משתנים מאדם מלנכולי לאדם פלגמטי, וכמו כל דור הוא באמת אחר. ומה שבעצם המתודה שאני הייתי רוצה לדבר עליה היום, כלומר אין הפרדה כמעט בין החינוך והוראת האומנות, כאילו למה שקורה בכיתה, כלומר זה לא שנכנסים, פותחים את הדלת, נכנסים לעולם האומנות ואז אני יוצא, או החינוך יוצא, והמורה הוא כאילו לא מחנך יותר, אלא המורה לאומנות הוא לגמרי דמות חינוכית,
ואפשר לעבוד ולחנך גם דרך האומנות, זה ממש ממש חשוב, זו פרקטיקה שאני עובד איתה כבר הרבה מאוד שנים, ובמפגשים עם בני הנוער שהיו לי, גם כשלא הייתי מחנך, הרבה פעמים, וגם עכשיו נגיד שאני מחנך כיתה י"ב, אבל אני מלמד דווקא את כיתות ט' וי', אז אני יכול להגיד שהם רואים בי איזושהי דמות חינוכית, והם לפעמים ניגשים או מדברים איתי, או עושים בכיתה משהו שהם לא היו עושים עם המחנך או המחנכת, ועד באמת נוצר כמעט עוד מחנך, למרות שזה לא בכותרת. אני אעבור על זה מהר, יחסית, כי כן להגיע לדוגמאות, כי לדעתי הן נורא מעניינות מה שקורה היום, אבל אני חילקתי את זה שכיתה ט', כל אלה שיש להם ילדים בכיתה ט', או מתחילים את כיתה ט', אני שייכתי את זה יותר לטמפרמנט המלנכולי, שכמובן זה אולי ההנגשה של כניסה חדשה לתיכון, לפעמים הם עוברים בית ספר ממקום אחר ובאים אלינו, כלומר לתיכון אנתרופוסופי, לא משנה איפה זה יהיה, זו הנגשה מאוד של פחד, של זרות, חשש מסוים, בכלל זה כמעט, זה לא בדיוק השיא של גיל ההתבגרות, אבל כבר הם עברו חצי אולי, ויש עדיין הנגשה של אני לבד, האם יבינו אותי, לא יבינו אותי, יכירו אותי, לא יכירו אותי, מי היו חברים שלי, גם אלה שמטפסים מכיתה ח' לט', כמו אצלנו בזומר, מפזרים אותם, יש עוד פעם הנגשה של התחלה מחדש, זה מאוד מאוד משמעותי לתלמידים שנכנסים, וכמובן מה שאנחנו בעצם עושים בכיתה, זה לא הציור. סליחה, אני יכולה רגע לשנייה לעצור אותך, יש לי שאלה בקשר לטמפרמנטים, כי אני לא מאוד מעורה בדיוק בהבדלים, אבל זה משהו כאילו אני יודעת שכל ילד מביא את הטמפרמנט שלו, אבל זה משהו שרואים גם שהוא מתחיל, זאת אומרת זה מלידה, או שאנחנו נולד סביב האזור של... זו שאלה מעולה, אני חושב כלומר, בסופו של דבר יש לכולנו את 4 הטמפרמנטים, הם כל פעם באים במינונים או בכמות אחרת. אני חושב שגם שתינוק נולד, את יכולה לראות מיד אם הוא אנרגטי מאוד, אם הוא כאילו קופצני כזה, או אם התינוק יותר, אוקיי, הוא מסתדר עם עצמו, ואז הוא כזה, נגיד, ישן בלילה, כמו שאומרים, וכדומה, או שיש לו, כאילו גם לתינוק כשהוא לא מדבר איתך, יש איזושהי תכונת אופי, אבל זה בהחלט משתנה גם עם הגיל, ואז יש גם תקופות, וגם יש בסוף גם איזושהי אישיות, שהיא בעלת איזשהו טמפרמנט מסוים, שהטמפרמנט הזה הוא יותר דומיננטי מתוך 4, אבל תמיד יש לנו את 4, והם באים לידי ביטוי בצורות שונות, כי אנחנו גם במהלך היום גם משתנים, או במהלך תקופות החיים שלנו אנחנו משתנים, ואז טמפרמנט אחר בא לידי ביטוי. באופן כללי, ואם אני מחזיר את זה שנייה לדבר הזה, אז בגיל הנעורים, אנחנו נראה לי מכירים את זה כולנו, יש לנו את המקום הזה קצת של הדיכאון, אנחנו רוצים להיות לבד, ואנחנו כבר מתחילים לסגור את החדר, לסגור את הדלת בחדר, כאילו שההורים לא ייכנסו, ואז אולי גם ההורים חושבים שאנחנו בדיכאון כמובן, כל מיני דברים שהם קצת אפילו סטיגמות, אבל זה תופעה, ולא סתם באמת יש בגילי התבגרות שאתה מתחיל, או בשיא של גילי התבגרות, ככה באמצע, אתה מתחיל לפתח את האישיות שלך, ואתה כאילו שואל רגע איפה אני מול העולם, מה קבוצת השווים שלי, ובאופן כללי שנכנסים לתיכון, שזה בעצם הפרק האחרון גם של התיכון, אחרי כאילו כמעט מתחיל את השליש האחרון אולי של התיכון, של המחזור הלימודים, יש הנגשה קצת של בדידות, ואתה הופך להיות עוד פעם הקטן מתוך כאילו כל החבר'ה שהם גדולים יותר, ואז אתה צריך למצוא את עצמך עוד פעם בבית ספר, אז זה אולי מאפיין בעצם את המעבר לכיתה ט', אבל מבחינת, אם אני מחזיר את זה ספציפית לבני הנוער עצמם, אז אנחנו נפגוש כמובן קשת מאוד רחבה, כלומר יש חבר'ה שבכיתה ט' שהם סוערים, והם אנרגטיים, והם יותר ורבליים, והם מדברים, ויש גם כמובן את הדבר הזה, היותר נמוך, יותר שקט, אבל בגדול זה בעצם כאילו הטמפרמנט אולי היותר בולט בשטח, גם אם לא כל כך נראה על פני השטח, או על פני הילד.
ובגדול, נגיד אם אני שנייה חוזר לשיעורי האומנות, אז יש נגיד הרבה פעמים, כלומר, הנטייה הטבעית של המורה האומנות בגיל הזה היא לעבוד בצורה דיכוטומית, גם בגלל שבכיתה ט' עדיין רואים את העולם ככה בשחור לבן, כן ולא, כאילו אני רוצה, אני לא רוצה, זה מתאים לי, זה לא מתאים לי, עוד אין את העולם הגדול, אבל שוב אני אומר, וזה קשור לשאלה ששאלת שהיא מעולה, שכל מקרה לגופו, כן, וזה גם, אני חושב שגם המפגש עם הילד, וגם בתור מחנך ובתור מורה לאומנות, בסוף אני צריך לזכור שגם אם אני מביא שיעור בנוי לכולם, אני גם, אין לי ברירה, אלא בסוף להבין שכל ילד הוא לגופו, ויש כאלה שזה יפגוש אותם בצורה אחת, כאלה בצורה אחרת, ואני צריך כל הזמן להיות גם קצת כמו זיקית מול התלמידים. אבל כיתה ט' היא מאופיינת הרבה פעמים באמת עם איזושהי נטייה לראייה דיכוטומית, המון דברים בחוץ, וכמובן הרבה מאוד דברים קצת אולי מגושמים מדי, זה עוד לא בינוי, הם עוד לא סיימו גם פיזית להתבגר, הם כאילו קצת עדיין גדלים, ואז יש כמובן את השאלות האלה, זה בעצם העולם של כיתה ט'. ביוד, שזה הטמפרמנט, אנחנו קוראים לזה טמפרמנט הפלגמטי יותר, אז כבר יש יותר היכרות, הם מכירים יותר את הסביבה, הם כבר מקבלים אולי את עצמם יותר, הם כבר מכירים את עצמם, יש עבודה ביחד, עבודת צוות, הרבה דברים שקשורים למחקר וליצירה, אבל אני גם אגיד שאני עשיתי השנה משהו ביוד, שאני תכף אראה אותו, שקשור באמת, שמאוד מתאים לתקופה הזאת של הגיל הזה בין 15 ל-16 פחות או יותר, שהוא באמת שלב המרד מבחינתי, וזה, אני תכף אקריא משהו שהם עשו, אבל בתוך הכיתה עצמה יש כמובן עוד הרבה יותר פתיחות, הרבה יותר זרימה, כמובן יש נינוחות מסוימת, יש בהירות של מחשבה, זה עדיין מאוד מאוד כללי, זה גם מאוד מאוד קבוצתי, כלומר זה פחות אינדיבידואלי, זה מגיע בעצם ממש מיד בכיתה י"א, איך שאני עובד איתם, אני גם אראה תכף כמה תרגילים, ובכיתה י"א יש ממש כבר כמעט היכרות יותר אישית, אני חושב שכבר בני הנוער בכיתה י"א כבר הרבה יותר בוגרים, והם בוודאי יודעים לנסח לעצמם מי אני ומה אני אוהב, מה אני רוצה, זה בא לידי ביטוי גם באומנות, שבעצם התרגילים הם הרבה יותר עצמאיים, הם הרבה יותר חופשיים, יש ביטוי, יש אומנותים הרבה יותר אופציות, נגיד אם בכיתה ט' וי' הרבה פעמים המורה לאומנות נותן משימה אחת וכולם צריכים לעשות את המשימה הזאת, בכיתה י', בכיתה י"א כבר יש, אני לפחות מאפשר גם, הרבה פעמים, אוקיי, מה בא לך לעשות, מה את רוצה לעשות, כאילו, מה יותר מתאים לך, איפה זה יותר מסתדר לך, כמה כוחות יש לך, כאילו כל מיני דברים כאלה שגם הרבה מאוד מהאחריות לגמרי מגיעה אליהם, וגם הטיפוס הזה, הטמפרמנט שמאופיין עם כיתה י"א, הוא באמת הרבה יותר טיפוס שרוצה לטרוף את העולם, לחפש דברים חדשים, הרבה מאוד קבלה עצמית, הרבה מאוד העצמה עצמית וכדומה, וזה בעצם מוביל אותנו בעצם לטמפרמנט של י"ב, שהוא בעצם ממש הבנייה כמעט של הפרסונה של האדם הזה, ואני מניח שכל אחד שנפגש פעם עם בן אדם, נער או נערה מתבגרת בכיתה י"ב, כבר אפשר ממש, כאילו זה באמת, זה כבר דיבור בגובה העיניים, זה בני נוער שיש להם אחריות, הם כבר עובדים, הם כאילו כבר חושבים על הצעד הבא, מה הם יעשו בחיים, אחרי הבית ספר, וזה באמת איזשהו מפגש גם אומנותית, הוא מאוד מאוד מעניין, ואני תכף אראה דוגמאות מהפרויקט סיום של י"ב, ששם הייתה עבודה מאוד מאוד אישית ומאוד מאוד אחרת, וכל אחד הביא את עצמו באיזשהו אופן לידי ביטוי. אז המבוא הזה הוא ממש קצרצר, והוא אפילו קצת שטחי, אבל לי כן חשוב שנייה לפרוס את זה, כי כן יש הבדלים בין מה שאנחנו עושים, או מה שגם אני עושה, מט' י' י"א י"ב, וגם המפגש שלי איתם הוא אחר, השיח, השפה שאני מדבר היא אחרת, יש לזה כל מיני דברים מהסוג הזה. ועכשיו אני אקדיש ככה ממש את החצי השני, או חצי שעה, 40, כמה שתרצו, 45 דקות שיש,
להראות ממש דוגמאות, ואני אנסה לפרט כמה שיותר, ואני מזמין שוב ממש לשאול הכל, כל מה שאפשר, וזה גם בעצמי, זה מעניין אותי, כשהכנתי את המצגת, ראיתי פתאום תמונה מאוד מעניינת של מה שקורה בשטח, ואני גם אגיד רגע משהו על עצמי שאמרתי מקודם, אני כאילו לפעמים חושב שאני מורה קצת לא קונבנציונלי, במובן הזה שאני מלמד המון דברים במקביל, ואז הם פוגשים אותי, כלומר זה תמיד קשור לאומנות, אבל בגלל שאני רב מדיומלי גם באומנות שאני עושה בעצמי כאומן, אז אני כאילו, הם פוגשים אותי פעם בחלק עיוני, פעם בחלק מעשי, פעם במלאכה, פעם באומנות גבוהה, כמו שאנחנו רואים במוזיאונים, כלומר כל פעם זה מפגש קצת אחר, ואז השיעורים הם לגמרי מתנהלים אחרת. אני אגיד עוד משהו מעניין שקורה להם במפגש אולי ספציפית איתי, ואני חושב גם שזה גם שטיינר גם דיבר על זה, וגם לומדים את זה הרבה פעמים ביסודי, במפגש נגיד עם בעלי מלאכה, כשפוגשים מישהו שהוא איש שיש לו מקצוע, שהוא לא רק מורה, שהוא עובד בעצם באיזשהו, ממש, במקרה שלי שהאומנות היא המלאכה שלי ושאני מתפרנס מזה גם, ואני חי את זה, ואם הם עושים עליי גוגל אז הם יכולים לראות עבודות, או דברים, או שאני לא בא לשיעור כי יש לי תערוכה, כמו שבוע שעבר, כאילו כל מיני, כלומר החיים האישיים לגמרי נכנסים בתוך שיעורי האומנות, לא תמיד יוצא מפגשים כאלה, אבל כשזה יוצא זה מאוד, מאוד מעניין, כי גם היו לי שיחות איתם, הם שואלים איך אפשר להצליח בזה, ומה צריך לעשות, ואיך הקריירה, וכל הדברים האלה. נחזור שנייה, בעצם נחזור אליהם, שזה הכי חשוב. כיתה ט' אני מלמד תולדות האומנות בכיתה ט' וי', זה מה שיש לנו כרגע בבית ספר. בכיתה ט' אני מלמד תולדות האומנות מהפרה-היסטוריה ועד העת העתיקה. זה שיעור שהוא מה שאני עושה בו זה בערך 3 שיעורים עיוניים יחסית, שאני נותן הרצאות, ועד שיעור אחד או 2 שיעורים, שזה סדנה שהיא סיכום, סדנה מעשית. אני אגיד גם כאן, על פניו שתולדות האומנות זה תחום דעת עיוני, היסטורי, משלב הרבה מאוד שיחות, והרבה מאוד תיאוריה וטקסטים וכדומה. זה כן מאוד מאוד חשוב לשלב את החלק המעשי, וכאן אתם רואים בעצם איזשהו, הכנו צבעים בעצם מחומרים טבעיים, עשינו ציורים פרה-היסטוריים שהכל מחומרים טבעיים, כמו שבעצם עבדו איתם בתקופה הפרה-היסטורית, הייתה סדנה כיתתית, זה היה מאוד מאוד מוצלח, בסוף תליתי להם את הציורים האלה שאתם רואים בכיתה, זה גם מאוד חשוב שהם כל הזמן יחיו את התוצרים שלהם, זה נותן להם המון כוח והמון כבוד, והמון משמעות וכיף, ואני גם אגיד עוד משהו שחשוב שקורה כאן, זה שהעבודה היא לרוב קבוצתית, כלומר זה לא עבודה אישית, אין כאן איזושהי השבעה, עכשיו זה מצייר יפה, זה לא מצייר יפה, זה עובד עם החומר, זה לא, כלומר כולם עושים הכל ביחד, עובדים בקבוצות או בזוגות או בשלישיות, זה מאוד מאוד חשוב, פחות לעשות הפרדה בסדנאות בגיל הזה, כלומר זה קורה אולי בשיעורים אחרים, ספציפית בשיעור שלי זה פחות קורה, פה לימדתי אותם על תקופת מצרים, עדיין באותה תקופה של כיתה ט', עשינו כל מיני פפירוסים וקופסאות של מצרים העתיקה, זה מאוד מאוד מרשים, וגם כל עבודה קבוצתית או בזוגות, יש הרבה מאוד שיתוף בכיתה, כלומר כל אחד מראה מה הוא עושה גם, אנחנו מדברים על זה, מציגים את זה, זה מאוד מאוד מחבר אותם, אני גם אגיד שבהקשר הזה למה שאמרתי מקודם, נגיד על המלנכוליה, שהעבודה בכיתה ט' בשבילי היא גם הרבה מאוד גיבוש, כלומר בגלל שהם מגיעים ממקומות שונים, מבתי ספר שונים לפעמים, זה כיתות שירבבו אותם עכשיו מחדש, מאוד חשוב העבודה הקבוצתית, כלומר לא תמיד מה שהמחנכת או המחנך עושים זה מספיק, אז אני כמורה גם לוקח את זה כאיזשהו אתגר, והעבודה היא שהם יכירו אחד את השני, שתהיה פרזנטציה אחד של השני, שהם ידברו במהלך השיעור, זה גם מאוד מאוד חשוב, כמה שיותר להוציא את הדברים החוצה, דווקא כקונטרה לטמפרמנט המלנכולי, שיש להם נטייה דווקא להישאר מאחורי הקלעים, פה הם עשו ביחד גם עבודות פסיפס, זה גם היה ככה בהקשר של את העתיקה של הפסיפס היווני, זה גם היה מאוד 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 נחמד, וזה ככה
בכיתה ט', ועוד משהו שאנחנו עושים בכיתה ט', ואני עשיתי השנה, שהוא קשור לתמונת עולם של ילדים בכיתה ט' בערך בגיל 14, שזה באמת העולם הדיכוטומי הזה של פוזיטיב נגטיב, אז השנה לימדתי אותם תבליט, וזה היה מאוד נחמד, והם עשו בעצם תבליט מצילומים ששלחתי אותם לצלם ברחוב, שחררתי אותם איזשהו שיעור אחד, כלומר בליווי כמובן לא לבד, והם הלכו לכל אורך, אנחנו בזומר, זה ברחוב, ליד רחוב ביאליק שם, הרצל, והם עשו טיול ברחוב הרצל, וצילמו מלא דברים, ואת הצילומים האלה הם העבירו לאיזושהי עבודת חומר, ואחר כך גבס ותבנית, שהם צובעים אותה, וזה היה גם מאוד אתגרי פיזית אולי באיזשהו אופן, כלומר כי זה דרש איזושהי מחשבה מורכבת יותר, שהאמנות בעצם יכולה להביא אותה, שהיא בעצם, העבודה היא לא שטוחה, אלא היא תלת-ממדית, והיא דורשת מחשבה של מה עמוק, כלומר מה בולט ומה בפנים, ואז באמת דרש איזשהו ניסוי וטעייה של החומר, גם כישלונות, שזה גם חלק מעשיית האמנות, ואי אפשר לעשות אמנות בלי להיכשל, ובלי לטעות, וזה משהו שאני עובד עליו הרבה מאוד עם הכיתות ועם התלמידים. זה ככה כמה דוגמאות שהיו לנו, לא כך רואים, זה נראה שטוח, אבל בעצם יש לזה באמת אלמנט של גבהים בתוך העבודה עצמה, וזה בעצם היה תקופת פיסול, כאילו שהיא פעם ראשונה שאנחנו עושים את הטכניקה הזאת, ונראה לי שנה הבאה באמת נמשיך עם זה. אני עוד מלמד בכיתה ט' גם קליעת סלים, ותכף אני אראה לזה מה קורה עם המלאכות. בינתיים הראיתי שתי דוגמאות באמת מאומנות יותר אולי פתוחה, פחות מלאכות, אומנות שדורשת קצת יותר חשיבה, והיא פחות ריטואלית ופחות רפיטטיבית, דברים שפחות חוזרים על עצמם. עכשיו אתם תשמעו כמובן, יכול להיות שיש מורה אחר שאתם תפגשו, וכאילו יגיד שדווקא צריך בגיל הזה לעשות דברים שחוזרים על עצמם, אנחנו עושים את זה בעיקר עם קליעת סלים שאני מלמד גם, תכף אני אראה את זה, אבל אני גם כמובן בעד לאתגר את בני הנוער כמה שיותר. אני רוצה לשתף בשיעור חדש שאני עושה אותו כבר שנתיים, והוא מאוד מאוד מוצלח, וזה אני עושה בתקופת י', כלומר עלינו כיתה רגע, ובתקופת י' אני מלמד עוד פעם גם מגוון תחומים, אבל אני אתרכז שנייה בתולדות האומנות. אני כבר שנתיים מלמד אותם בעצם על מהפכות בתולדות האומנות, שאני בעצם כל הזמן זורק את הכדור אליהם, במובן הזה שאני מתרגם להם את המהפכה, כאילו איך בעצם המהפכה שלהם בחיים האישיים, כלומר באופן שיש איזשהו מרד. בכיתה י', גיל 15-16, אני מניח שכל ההורים שיש להם פה ילדים, חווים את מרד הנעורים די בשיאו, אפשר להגיד, כלומר גיל 16, זה כבר עושים המון שטויות, היום הכל מתחיל יותר מוקדם כמובן, אבל זה כבר בגיל הזה, יש לנו כמובן את העניין של עישון ושתייה, זה כבר קורה שם, דברים שקשורים לדימוי גוף, לחיפוש עצמי, לחיפוש של הזהות שלי, המון דברים, ובאמת העניין הזה של המרד, כלומר המרד בהורים, וגם המרד במקום של למרוד שנייה בעצמי, במי שהכרתי ולנסות להמציא את עצמי מחדש, זה גם קורה בשלב הזה, בגיל הזה, וזה מאוד מאוד מעניין, ואנחנו מדברים על זה במהלך השיעור דרך האומנות, כלומר, תמיד האומנות נמצאת שם במקום הראשון, ואז הם מדברים גם על עצמם, ואני רוצה לשתף באיזשהו תרגיל אחד שאני נותן במחברת, שזה תרגיל כתיבה אישית, שהם לא משתפים את זה בכיתה, זה רק נשאר בתוך המחברת, כלומר מי שקורא את זה רק אני, וזה תרגיל של שיתוף במרד, כלומר איזשהו מרד, איזשהו מהפך, משהו שהם קיצוני שהם עשו או לא קיצוני, או איזושהי מחשבה של מרידה או פרשנות למרד שהם עשו, ויש לי לא מעט דוגמאות, אני אפילו אקריא רגע רק ברשותכם איזה משהו קצר שנגיד נערה כתבה, ותראו כאילו מה בעצם, איך המהלך הזה משתנה. מאז שהייתי ילדה קטנה,
רציתי ללמוד מחול, אבל התביישתי להיכנס לסטודיו. בראש היו לי מחשבות שגרמו לי לעצור את עצמי מלעשות משהו שמאוד רציתי. חששתי ממה שיחשבו אחרים. פחדתי שאני לא אהיה טובה מספיק. פעם ראשונה שהצלחתי להיכנס לשיעור, היה לי התעמלות אומנותית, וזה היה בתנאי שאני לא אשתתף בתחרויות. לאחר 3 שנים פרשתי, רציתי מאוד לרקוד, אבל לא היה לי אומץ ללכת לבד בלי חברה. השנה הבנתי שאני לא צריכה לחכות לאף אחד, והיום אני נכנסת לשיעורים, ואני רוצה להשתתף בהם גם כשאני הולכת לבד. זה שיעור אחד מתוך המון תיאורים וכל מיני מרידות בעיניים, כן, בעיניים שלהם, שהם עושים המון דברים אמיצים שהם עושים, ויש ככה המון סיפורים. אני רוצה להגיד שבהקשר הזה, במקום הזה של החינוך לאמנות, כאן דרך המחברת, ודרך התרגיל הזה שהוא כאילו לא קשור לאמנות, והוא ככה תרגיל של כתיבת צדדי, גם אני מגלה המון על התלמידים, על הנערים והנערות באותה תקופה, יש לי תמונה יותר עמוקה, יותר עגולה שלהם, בהקשר הזה כמובן גם בכתיבה האינטימית ועולים דברים מאוד לפעמים מורכבים של דימוי עצמי, או של כל מיני דברים מול ההורים שהם עומדים בהם, ושהם מחליטים לכתוב אותם, אז כמובן יש את שאלת אוקיי, איך מטפלים בזה וכדומה, אבל אני חושב שמה שנורא יפה בשיעור הזה, שהוא נותן באמת איזשהו מקום, דרך האומנות, גם בכתיבה יוצרת, או גם ציור וכדומה, בעצם להוציא את הלבטים שיש בהם, וגם להראות רגע פעם ראשונה אולי, איפה הם כן חזקים, כלומר אני מורד במשהו, זאת אומרת שאני עומד על שלי באיזשהו אופן ואני חזק, אז לפחות כזו אחת הפרשנויות שיש לזה, וזה קורה בשיעור בצורה נורא יפה, וגם עוד משהו שאני עושה במהלך השיעור הזה, בתקופה הזאת, הרבה פעמים לא הרבה פעמים, יש להם לקראת הסוף, הם בעצם צריכים לעבוד בקבוצות, הם מכינים סרטוני טיק טוק או סרטוני אינסטגרם, שקשור לאיזושהי מרד או מהפכה שהם רוצים למחות עליה, יש המון ביטוי בתקופה הזאת באמת קצת להיפתח אל העולם, אם בכיתת ט' הכל מאוד קטן והכל קשור לחיים שלהם, כלומר אבל במובן מאוד מינורי, או העבודה היא מאוד מה שהמורה מבקש, כבר בכיתה י' לפחות דרך התרגילים שאני נותן, ודרך כאילו המתודה הזאת של המרידה, כלומר לנסות לתרגם את גיל הנעורים לחוויה אומנותית, אז קוראים דברים נורא יפים, ואז יש ביטוי כמובן, למשל בתקופה הזאת המון בנות כבר דיברו על המרד באיראן, כאילו על פמיניזם, על מיטו, על דימוי גוף, זה בא לידי ביטוי בשיעור הזה המון, כלומר כאילו כן לצאת נגד הדבר הזה, ואז השיעור הופך באמת גם להיות שיח מאוד מעניין סביב באמת העולם החזותי שהם חיים בו, בגיל הנעורים, אתם יודעים, הם אומנם הבית ספר בלי טלפונים בבוקר, אבל הם מיד שהם יוצאים מהבית ספר, זה כל הזמן אינסטגרם, טיק טוק, לא יודע, אולי טוויטר, טלגרם, המון אינסטגרם, וואטסאפ כמובן, המון דברים שקשורים למדיה, ושהם רואים את זה כל הזמן, וזה סוג של שיטפון כזה, ודווקא בשיעור הזה יש איזשהו ביקורת גם על הדבר הזה, ואיך אפשר להתמודד אולי מול השיטפון החזותי הזה שאנחנו רואים אותו. עוד בכיתה באמת ט' וי', אני ככה עושה איזושהי הגבלה למלאכות שאני מלמד, ואני אתן כמה דוגמאות מאוד יפות. אני מלמד קליעת סלים, גם בט' וגם בי' וגם בי"א. אני אגיד שמלאכת קליעת הסלים, אנחנו התחלנו אותה, כלומר זה היה תמיד בזומר, אני התחלתי ללמד את זה בתקופת הקורונה בערך, שהמורה הוותיקה, מיתולוגית כמעט של קליעת הסלים וזומר יצאה לפנסיה, ואני ועוד מורה אחת החלפנו אותה, אבל זה אחד התחומים הכי חזקים בבית ספר, ושהילדים, זה די מדהים, פשוט מאוהבים בתחום הזה, גם כשהם, אני עכשיו אומר פה כזה משהו קצת סטריאוטיפי, אבל גם הבנים שלא אוהבים מלאכות, ושהם כאילו בודי בילדינג, והם רוצים שחקני כדורסל, והם כל הבנים לא יודע, בשכבת י"א, הם נראים כמו איזה, כולם 1.90 מטר, באים כמו חיילים לשיעור קליעת סלים, וזה מאוד מעניין אותם ומאתגר אותם.
והשיעור בקליעת צלילים זה באמת המקום, בכלל המלאכות, דווקא כמעט לאורך כל התקופות, אבל אני יכול להגיד שבכיתה י'-י"א, זה המקומות שבהם כבר אפשר לפרוק המון המון דברים, במובן הזה שבכיתה, אני ממש עושה הפרדה כמעט בין ט' לי'-י"א, י"ב, בכיתה י' כבר המילה בגרויות מתחילה להישמע שם, החומרים הם לבגרויות, והילדים רק מחפשים פתחי מילוט, ואיך אפשר שנייה לחפש איזשהו שיעור שאפשר פשוט לשבת בו, לשים מוזיקה, אני מאפשר מוזיקה בשיעור, ופשוט לעבוד ולעבוד, ואני גם אגיד שהמלאכות הרפטטיביות האלה, של הריתמוסים שהן חוזרות על עצמם, זה בדיוק המקום שבו לי כמורה יש יכולת לדבר עם התלמידים לעומק, לשאול מה שלומכם, וגם כמובן לשמוע את כל הרכילות שקורית בבית ספר דווקא בשיעורים האלה, מכיוון שבשיעורים האלה הם פשוט כל הזמן יושבים בקולעים ומדברים על כל העולם, והם חושבים שאני לא שומע או שאני לא רואה וכדומה, ואז אתה יכול לקבל גם תמונת כיתה, גם תמונת בני נוער, אתה מבין מי נגד מי, אתה מבין כאילו, אוקיי, פה מי רב עם ההורים, מי עצוב, מי הזוגי, איפה הייתה מסיבה אתמול בלילה, חזרנו, באנו ביום ראשון, הם לא מצליחים לקלוע, לא, זה, המון המון דברים שקוראים דווקא בשיעורים המיוחדים האלה, ואני אגיד גם עוד משהו שבאמת קורה, ומשהו שמאוד מאוד יפה, וזה קשור דווקא, אני חושב שזה אחד התחומים קליעת הסלים, זה המדיום, אולי בין הבודדים שאני מצליח לעשות איזשהו חיבור גם למה שקורה ביסודי. מי שיש לו פה ילדים ביסודי בטח מכיר את אולי גם את הסטיגמה הזאת שיש הרבה מאוד על האומנות באנתרופוסופיה, שהכל נראה אותו דבר, למה באים לכיתה ורואים את כל הציורים אותו דבר, כלומר ים כחול, שמש כתומה ואיזה סירה באמצע, וכאילו, רגע, מה הילד שלי עשה, איפה רשום השם? מורה לאומנות שמלמד את השיטות האלה שהן נראות, כל נראה אותו דבר, יודע ממש לזהות, ובקליעת סלים, בגלל שזו עבודה פיזית, והיא דורשת איזשהו, אני חושב שזה אולי אחת העבודות הראשונות, או המלאכות, שבעצם יש קשר בין הגוף לאובייקט, בין הידיים, לחוזק של הידיים, איך הוא מחזיקים, ואז אפשר ממש לראות ולדבר גם על התכונות הנפשיות והפנימיות של הילד, ואני חוזר אותם למקום של הטמפרמנטים, למשל טמפרמנט מלנכולי, או משהו כזה, יכולה להיות לו נגיד קליעה מאוד מאוד צפופה, כלומר הוא מחזיק כל הזמן והוא שומר על זה, אבל נגיד מישהו שהוא כזה, אולי סנגוויני או ככה חולרי, אפשר לראות נגיד פתאום חורים בסל, וכאילו מישהו שכזה במקום מאחורי 2 לפני 3, עושה מאחורי 4 אחרי 5, כאילו משהו בסל כזה, כאילו קצת הולך למקומות אחרים, ואז גם הצורות יכולות להיות מאוד אחרות, ולמשל, נגיד פה במה שאני מראה, נגיד בשקופית, הסל הגדול, שאתם רואים שהוא נראה כמו כד, על פניו אמור להיות בעצם 90 מעלות, אבל אתם רואים שזה לא בדיוק יצא 90 מעלות, יצא משהו באמצע קצת לחוץ, ואפשר לדבר על זה שעות, כן? כלומר, כאילו מה קרה שם באמצע, למה זה התחיל בסדר, וזה נכנס פנימה, ואז עוד פעם נפתח החוצה, כאילו תוך כדי מהלך, תוך כדי שיחות, זה גם אולי קצת גבוה מדי, מה שרצינו, וקוראים המון המון דברים, ואני רוצה לתת 2 דוגמאות קונקרטיות שקראו לי, באמת במפגש עם קליעת סלים, וכמה בעצם המקום של האומנות הוא באמת תרפויטי, ולפעמים דווקא בתוך שיעור קליעת סלים, נגיד במקרה הזה, מי שלכאורה מרגיש דווקא מאחורי הקלעים, או אולי שיש לו איזשהו דימוי כזה יותר נמוך, או חסר ביטחון, דווקא בשיעור הזה, שזה השיעור כאילו הכי לא יצירתי, הופך להיות ממש, שאני קורא לו מלך הסלים, הוא גם יודע את זה, התלמיד הזה ספציפית. בכיתה ט', מה שיש פה בצד שמאל, הם היו צריכים לעשות סל של 90 מעלות, פשוט סל הכי פשוט שקונים, לא יודע, בהכל בדולר או משהו כזה. כבר אז הוא לא הצליח להחזיק את ה-90 מעלות, כלומר אין לו יכולת לשמור על איזון לאורך, כאילו למשהו רצוף, כן? כלומר זה משהו קורה שם, והסל שיצא לו זה סל ממש אובלי, כלומר הוא פשוט מתנדנד, כן? הסל יצא בצורה של גלים,
כלומר משהו בפנים, כמעט כמו פלסטלינה, המוח הולך למלא מלא מקומות, קשה לשלוט בדברים האלה, או קשה לו לשלוט באיזשהו מקום מסוים, אני לא יודע בדיוק מה, אבל זה מה שיצא. אני מאוד אהבתי את זה, כי דווקא כשכולם עשו 90 מעלות, וזה המקום שלי כמובן כמורה לאומנות, או כמחנך לאומנות, אני מבחינתי האומן הזה, כאילו התלמיד הזה היה פסל, הוא בעצם פיסל בנצרים כרגע, ודווקא חיזקתי את המקום אצלו, שהוא שבר את המסגרת, כלומר הוא ממש בעצם, הוא זרם עם הדבר הזה, וגם נתתי לזה, לא אמרתי לו, תפרום בחזרת הסל, תתחיל מההתחלה, תעשה 90 מעלות כמו כולם, אלא להפך, כאילו בוא תנסה לעבוד עם הזרימה הזאת. ואז שפגשתי אותו שנה אחרי זה, אתם רואים הוא אמר, אוקיי, ליאב, אנחנו עכשיו שנה חדשה, אני מת על השיעור שלך, אבל אני לא רוצה לעשות משהו כמו כולם, כרגיל, אני רוצה לעשות את הסל הכי גבוה שאני יכול. ואז הבן אדם עשה סל בגובה 1.80 מטר, שעד היום אף אחד לא שבר את השיא שלו, כי יש לנו רק 3 שבועות, והוא באמת, הוא ממש נכנס לאמוק עם הדבר הזה, כלומר הוא הגיע בזמן ויצא תמיד אחרי, וזה כזה, היום הוא כזה, השמו הולך לפניו כבר בתור עם הסל הכי גבוה, אבל זה היה בשבילו, הוא הבין והבן אדם גם, הוא התלמיד אחד הכי אנליטיים כאלה, כלומר מתמטיקה, והוא ספורטאי, הוא כזה, הוא מתאמן, והוא בטח שנה הבאה הוא הולך לפיזיקה או משהו כזה, אבל המקום של קליעת הסלים, אולי גם החיבור איתי שאפשר לו איזשהו חופש, הוא פשוט, זה המקום שהוא פורח בו, זה פשוט ממש, כל מה שהוא ראיתי במסדרון, מתי יש עוד שיעור, מתי יש עוד תקופה, מתי חוזרים אליך, כאילו מתי נבוא שוב, וזה באמת מדהים שדווקא המדיום הזה אפשר לו את זה. בסיפור נוסף, שלצערי הרב לא צילמתי את הצילום של כיתה ט', אבל מה שאתם רואים פה בצד שמאל, זה התוצאה של כיתה י'. בכיתה ט' אני אגיד שהתלמיד הזה הספציפי, הגיע אליי עם ממש אנטי מלאכות, כלומר ממש הוא פשוט סבל נוראי בשיעור, אני אפילו חושב שלדעתי, לא נראה לי שהוא אפילו עבר את התקופה בכיתה ט' בקליעת סלים, אני כן זוכר שהייתה לנו שיחת מחנך איתו ועם המחנך ואיתי, כאילו לנסות לתווך את זה, לדבר אל ליבו, להסביר לו, שזה השיעור, כלומר, נגיד, אין פה מקום של בחירה, כולם עושים איזה משהו, חייבים, כלומר, זה כן, אני עדיין שומר על הדברים האלה, אבל סיימנו ככה בהמון הערכה אחד לשני, והמון אהבה, ובינתיים עבר הקיץ, כמובן, המעבר מט' לי', הוא התבגר, הוא גדל, הוא צמח, הוא פיתח את האישיות שלו, ואולי מצא גם איזשהו ככה מקום של עצמו באישיות, ובכיתה י' שנפגשנו לפני שנה לתקופת קליעת סלים, לא רק שהוא הגיע עם מוטיבציה ואומר, וואי ליאב, איזה כיף לראות אותך, לא נפגשנו מלא זמן, אלא אף פעם המטרה שלו לעשות סל, זה היה בשביל דייט עם החברה שלו. כלומר, ולקחנו את זה כפרויקט, אמרנו, אוקיי, סבבה, עושים סל פיקניק, ואתה מסיים את הסל פיקניק הזה, אחר כך לוקח את הסל, והנה יש פה מקום לגבינה, ואפשר ליין וכוסות וזה, והוא כל כך התרגש מהדבר הזה, כלומר, המטרה שלו הייתה בעצם איך אני מביא מתנה לחברה שלי, ואנחנו הולכים עם הסל שקלעתי איתו את הפיקניק, והבאתי בעצם, זה היה הצילום שצילמתי אותו גאה מאוד בתוצר הסופי, וזה היה מאוד מאוד כיף, מה שאתם רואים בצד ימין, זה גם היה מקום של קליעת סלים, בכלל, לא רק בבית ספר, אלא באמת במפגש שלי עם החבר'ה, בטיול תיכון האחרון, יצאנו כל התיכון, ואני ממש במקרה נקלענו לאיזה הערים של סנסנים, שזה בעצם החלקים של התמר, אני אספתי את הסנסנים, המשכנו ללכת, ובערב פשוט ספונטנית לגמרי, התחלתי לקלוע לבד, והם פשוט באו והתיישבו, כלומר, המפגש הזה של אחרי יום טיול, הם כולם אחרי מקלחות, אחרי ארוחת ערב, יושבים פשוט איתי וקולעים, ואנחנו מדברים ומשתפים, וזה כאילו היה מאוד מאוד יפה, וזה נכנס פתאום לא לשיעור, זה נכנס דווקא לתוך יום לגמרי אחר ממש. אז זה ככה אנקדוטות על שיעורי המלאכה, שבמפגש עם בני הנוער יכולים להיות פתח גם לשיחה, גם
לבנייה של האישיות, למקום בעצם שהם יכולים להביא את עצמם, ויש לזה המון מקום יצירתי, למרות הכללים אולי נוקשים, כי בסוף יש איזה שהם כללים שצריך לקלוע כאילו לפיהם, והם עושים את זה, ובתוך הכללים יש גם המון באמת פתח ליצירתיות, לחופש, ובעיקר לדיבור, וגם ספציפית הטכניקה הזאת, בגיל הנעורים, מאפשרת לי כמורה באמת המון איזושהי קרבה לתלמיד, ולדבר כאילו, ולהבין, ויש המון שיתוף בתוך הדבר הזה. אני רוצה לעבור לחלק האחרון של המקום הזה של האומנות, לעשות הפרדה, ולדבר באמת על, אולי על מה קורה אצלנו בזומר בי"א י"ב, אולי בבתי ספר אנחנו גם קורא שיש בעצם את מגמת האומנות, ששם האומנות היא כבר לא מלאכה, וזה לא במסגרת שיעור כיתתי, אלא יש באמת מגמת האומנות ולימודי האומנות מאפשרים בעצם פתח והעמקה אולי הרבה יותר עמוקה לנפש של התלמיד, בין אם הוא יצירתי, בין אם לא, כלומר כל אחד יכול לבוא לשיעורים האלה, פשוט צריך איזושהי מחויבות, ואני אראה כמה תרגילים שאני נותן בי"א, שהם איזושהי עליית מדרגה ממה שקורה בי"א. כלומר, אם בי"א דיברתי מקודם על המרד, ויש איזשהו שיתוף גם ככה יותר, אבל גם מרד אישי וגם מרד אוניברסלי, ויש כבר בנייה של חיפוש של הזהות וכדומה, ואיפה אני עם העולם, בי"א זה עוד יותר פנימה, זה יותר עמוק, אני אראה כמה דוגמאות שהן מאוד מעניינות, כלומר אני אגיד מה היה התרגיל ותראו מה הם עשו, זה גם מאוד מעניין איפה זה פגש אותם. אני ביקשתי בסך הכל לעשות תרגיל אומנותית שמתייחס לפינה בבית ספר, כלומר פשוט לעשות משהו בפינה של הבית ספר. חבר'ה בי"א, לדעתי זה מחצית ראשונה, כלומר הם בני 16.5, משהו כזה. יש פה תרגיל שאתם רואים בפינה של אחד של הבית ספר, היא פשוט קראה לזה פינת הסוד, ומה שהיה בפינה הזאת היה בעצם קערה עם מלא ניירות ועיפרון, ניירות ריקים לגמרי, ומאסקינג טייפ, והיא פשוט ביקשה מתלמידים לכתוב את הסודות שלהם ולתלות בפינה. אני רק אגיד שהעבודה הזאת יחסית יצרה איזשהו סקנדל, היא ירדה אחרי יומיים, כי התלמידים לקחו את זה למקום מאוד מותאם אולי בשביל הגיל שלהם, אבל לא, זה היה כזה קצת רחוק מדי, אולי בשביל חבר'ה בכיתה ט' שראו את זה, אולי קצת י', כי כתבו שם המון דברים מאוד, כמו למשל הסוד שלי, זה ששתיתי במסיבה והקטתי, התנשקתי עם מישהו, לא יודע, יש שם גם דברים ששכבתי עם מישהו, או לקחתי, לא יודע, ישנתי משהו, המון, הם כאילו, המקום הזה של הסוד, בגיל הזה, ושוב זה היה כמובן אנונימי לגמרי, התרגיל הזה, הפעולה של התלמידה בגיל הזה, עם התרגיל הזה הספציפי, פתח שם איזשהו פתח מאוד מאוד מעניין, כמובן שאחר כך דיברתי עם התלמידה על זה, וגם שוחחנו איתה הרבה כאילו סביב האקט הזה, וגם מה שזה עשה בעצם בשכבה אולי אפילו ספציפית, זה היה מאוד, מאוד מעניין, הפורקן הזה שהם חיפשו באיזשהו אופן, פורקן אפשר להגיד שהוא גם יצירתי, אבל הוא גם מאוד חושפני, ופה כמובן היה נדרש איזשהו תיווך אולי לבית ספר, וזה ירד די מהר מהבית ספר, אבל הצעד עצמו היה מאוד מאוד משמעותי, גם ספציפית לתלמידה שעשתה את זה, כלומר הרגע הזה שהיא יכולה לפרוק בעצם איזשהו סוד שיש לה, איזשהו מקום, דומה מאוד למה שעשיתי ביוד עם המרד, אבל בצורה הרבה יותר עמוקה, בוגרת, אולי גם יצירתית במובן מסוים, זה היה מאוד מאוד מעניין, ובאותו תרגיל, הייתה תלמידה אחת שאתם רואים, היא תלתה בפינה מלא תבליות של כדורים ריקים, והיא כתבה ליד זה, השם של העבודה שלה היה, היא קראה לזה נכות שקופה, היא כתבה, אני יכולה לדבר על הנושא הזה שעות, אבל לא יודעת מאיפה להתחיל, נושא שכואב לי באופן אישי, וכואב לי על האנשים שסובלים מבעיות נפשיות, ולא רואים אותם, הם שקופים. זה שיא גיל הנעורים, זה שיא ההתבגרות,
זה שיא הדרמה גם באיזשהו אופן. אני גם יכול להגיד ספציפית על הדור הזה, שגם זה הדור שככה היה חוות הקורונה בדיוק בשלבי התיכון, זה גם כן כמובן משהו שיושב שם, מדבר ספציפית עליהם, אבל זה מאפיין גם הרבה בני נוער אחרים. אבל המקום הזה של לנסות לשתף איזשהו משהו כללי, כלומר גם שיש לי אישית, אבל גם שהוא מדבר על עוד אנשים, לעוד אנשים, זה מאוד מאוד מאפיין את החבר'ה האלה, וזה גם הייתה עבודה מאוד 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 יפה וחזקה, שגם כקבוצה, שדיברנו על העבודה, אני יכול להגיד שבכלל בכל העבודות האלה, שיש הרבה מאוד אמפתיה של הקבוצה אל מול התלמיד, ובמקרה הזה, הרבה מהמשקל שלי כמורה לפעמים, אני נמצא שם כמלווה, כמורה לאומנות, אבל הדינמיקה ביניהם היא מאוד מאוד חשובה, וגם באמת האמפתיה אחד כלפי השני, מול כל כאילו סודות שהם חושפים, או סיפורים אישיים שהם חושפים בתוך השיעורים של האומנות, וזה באמת קורה כאן בצורה מאוד מעניינת. והייתה עוד תלמידה, גם באותו תרגיל, שזה גם מעניין אותי, אני חושב שזה גם נורא מעניין לראות איך כולם פנו לאותו מקום, כלומר זה לא היה צריך להיות תרגיל עם טקסטים, או תרגיל של דבר חשיפה כזאת, זה יכול להיות משהו יותר אומנותי, אבל הרבה מהם בחרו בפרקטיקה הזאת. היא עשתה בעצם פינה של עונש, הציבה כיסא באמצע, בפינה, ועל הקירות היה מלא בועות של מחשבה, שהיא אמרה שאם מישהו יושב שם ומסתכל על הפינה, הוא בעצם, זה מה שהוא חושב, כלומר, למה דווקא אני, למה אני בפינה מול כולם, למה זה מגיע לי, תחשוב על מה שעשית, אבל אני בן אדם טוב, שב בפינה, כלומר, המון דברים שאני חושב שבגיל הזה, 15, 16, 16 וחצי, 17 אולי קצת אצל חלקם, בדיוק נמצאים בשלב הזה של השאלות הזה, כלומר זה מתחיל הרבה יותר מוקדם כמובן, אבל זה ממש השיא ושל העיצוב של האישיות, ומי אני, למה זה אני, מה מיוחד בי כמובן, כל הדברים האלה באים לידי ביטוי בתוך התרגילים, וזה עכשיו נורא יפה לראות איך תרגיל אומנותי אחד הכי כאילו פשוט שאפשר ללכת אותו ולקחת אותו להמון מקומות, דווקא התרגיל הזה הוציא מהם משהו מאוד מאוד אישי וגם לא קונבנציונלי, וחלק האחרון של המצגת וגם ככה שאפשר לדבר עליו, שמה שאני עושה, זה באמת בי"ב, שזה הפרויקט סיכום, וזה הפרויקט ולדוף, יש כאלה שקוראים לזה ככה, זה גם במקרה שלי, זה גם מגמת אומנות, כלומר זה גם הבגרות שלהם, ואחרי שהם עברו את כל המסע הזה, כן, אם אתם זוכרים, התחלנו ממש בכיתה ט' עם הפיסול, הדיכוטומי הזה, וקצת עבודה עבודה לגמרי שחור לבן וכדומה, ואז זה נבנה לאט לאט. בכיתה י"ב, זה בעצם הם מביאים איזשהו נושא של עצמם, נושא של עבודה, ופה אני אגיד כמעט באופן גורף, כמעט כולם מתעסקים בעצמם ובהורים שלהם, כי אני חושב שזה בדיוק השלב, כלומר כמעט הרגע שבו אפשר דרך אומנות לשאול על היחסים שיש עם ההורים, אולי גם על חוויה ביוגרפית שהייתה להם, שהם לקחו את החוויה הזאת במשך הרבה מאוד שנים, והנה דווקא באומנות יש לי בעצם את הרגע הזה להוציא את זה. זה לא אומר שהאומנות היא תרפויטית, אבל זה גם לא בושה לדבר על האומנות כתרפיה, אני חושב שזה חלק מאוד חשוב מהאומנות, וזה גם חלק מאוד חשוב לדעתי מהמתודה של שטיינר ושל האנתרופוסופיה, שהאומנות בתיכון ובכלל היא באמת מרפאה, כן, ופה אני מנסה, או אני ניסיתי, או גם מורים אחרים שעובדים איתנו, ניסו לעשות את זה. אז פה יש למשל, אתם רואים איזשהו סיפור ביוגרפי מאוד מעניין, שזה גם מעניין לחשוב עליו בתור הורים, כלומר, היא זוכרת בגיל 4, שהיא עלתה לארץ, כבר את תחושת חוסר השייכות, כלומר, היא עלתה בגיל כל כך יחסית מוקדם, אבל המקום הזה של מה זה בית, איפה זה בית, זה משהו שנשאר אצלה
הרבה מאוד שנים, והנה בי"ב היא בעצם מצאה רגע, איזושהי נקודה בזמן, לשאול על זה שאלה, ולנסות להביא את זה בצורה אומנותית. שוב, זה לא כרגע, זה לא, אין פה ביקורת אומנותית, אלא כאילו, אלא פשוט מה שמעניין זה באמת איך היא בחרה להביא את זה, ואיך היא עובדת עם זה, ובאמת במקרה שלה העבודות עסקו באמת במקום שלה כבית, היא בעצם הביאה גם, אני אגיד שהיא גם הביאה את הבית לבית ספר לזומר, וזה גם מאוד מעניין, האם להרבה מהם באמת הבית ספר הוא סוג של בית, כלומר עם הכל כמובן כמו שצריך. עוד דוגמה מאוד, מאוד מעניינת, קשה כאן קצת להבין ולראות, אני רק אתאר את העבודה, זה מישהי גם שהביאה גם יחסים, הביאה בעצם יחסים עם הורים, בעיקר סביב יחסי בת ואם, או אמא ובת, ולאורך השנים. זו ילדה שהיא כותבת שירים וטקסטים בעצם על הרצפה, היו המון טקסטים שהיא כותבת על הקשר ביניהן, כלומר על היחסים, על הזיכרונות שיש לה בקשר, על הקשיים שיש בקשר לדעתה כמובן, ועל הקירות היו ציורים שהם מתוך צילומים שהיא צילמה גם את המשפחה, אני אראה את זה כאן, ואתם רואים כאן שהיא כותבת באמת על תקופת הילדות, כלומר זה מאוד מעניין, וזה חוזר כמעט אצל כל הדוגמאות שהבאתי, שבעצם בי"ב ובכלל בגיל הזה 17-18, כלומר אם יש איזשהו תרגיל סיכום, הנטייה הטבעית שלהם היא ממש להסתכל ממש מאיפה הם התחילו, כלומר כאילו על השורשים שלהם, לא בהכרח כאילו, אוקיי עכשיו אני לא יודע, XYZ, כאילו בגיל 17 וחצי 18, אלא הם פשוט חוזרים אחורה לשאול שאלות על היחסים שלהם, על מבנה האישיות שלהם, וזה מעניין לראות את זה, איך זה מתפתח, כלומר גם דרך התרגילים שיש להם בכיתה י"א, שהם חושפים איזה משהו מעצמם, ופה זה ממש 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 בולט. אז זה ככה גם היה איזשהו תרגיל מאוד מעניין. אני אראה עוד דוגמה שהיא דווקא לא קונבנציונלית, אבל אני בחרתי כן להראות אותה. יש כאן נערה שהיא משולבת, היא מאובחנת בעצם על הרצף, וגם היה לה פרויקט אומנותי שהיא בחרה לעשות, וכמובן היא בחרה בעצם לדבר כמובן בצורה מאוד גלויה ויפה ומצחיקה ומלאה בהומור על עצמה, כאילו על זה שהיא בעצם נערה על הרצף, והעבודה איתה הייתה מאוד מעניינת לי כמחנך וכמורה לאומנות, גם כי לא מלמדים בשום בית ספר לאומנות או בשום בית ספר לחינוך רגיל, איך לעבוד עם בני נוער שהם על הרצף, כאילו זה לא משהו שלא היה לי שום קורס כזה, לא דיברו איתי על זה ולמדתי בבית ברל, שזה נחשב כאילו יחסית כאילו מקום מתקדם, אתה פשוט בא למפגש עם בני הנוער לגמרי, פשוט, או שיש לך את זה או לא יודע, או שאתה פשוט לומד תוך כדי הליכה, ופה היה לי המפגש איתה, נגיד לקראת הפרויקט, אמרתי לה, תשמעי, פשוט תעשי על עצמך, כאילו, פשוט, אני מכיר אותה כמה שנים למשל, ויש לה, בגלל שיש לה, היא על הרצף, ויש לה גם הרבה הפרעות של OCD ו-HDDD, או איך שקוראים לזה, היא לובשת המון פאטרנים, כלומר, היא מאוד אוהבת דוגמאות, ואז בעצם הכרחתי אותה בחודשים האחרונים לקראת הפרויקט, שהיא צילמה את עצמה כל יום, עם הבגד שהיא באה לבית ספר, כלומר, ובאמת הדפסנו את הצילומים האלה, את הבגדים, ואז היא התחילה, ומזה בעצם היא התחילה לעשות עוד עבודות. אז זה גם היה עבודה לגמרי ממוקדת פר בן אדם, כי כמו שחזרתי ואמרתי, באומנות כמובן כל מקרה לגופו, וגם בחינוך כל מקרה לגופו, למרות שהתרגיל הוא כללי, או מיוחד, אבל דווקא באמת איתה היה דיאלוג מאוד מאוד מיוחד. אני אביא עוד דוגמה של עבודה פרטנית כמעט, זה סיפור של נערה שבחודשים האחרונים קצת הייתה מרוחקת יותר מהבית ספר, היא כבר הנגישה שהיא מיצתה את הבית ספר בשלב יותר מוקדם, כלומר היא הרבה זמן לא הגיעה לבית ספר באופן סדיר, ואז גם הפסיקה ליצור, כלומר לא הייתה איזושהי מסגרת של יצירה,
ואז בעצם, וגם היא כבר התחילה להתכנס בעצם בתוך הבית, כלומר היא כבר לא יצאה מהבית לתקופה יחסית די ארוכה, ומה שבעצם עשיתי איתה, באחד על אחד עשינו פוטותרפיה, שזה גם עוד איזשהו ז'אנר שעובדים איתו באומנות, במדיום של צילום, ואמרתי לה בעצם להתחיל לצלם ממש מה שיש סביבה בחדר, בלי לחשוב, והדבר הזה היה מאוד מאוד, פתח מאוד מאוד מעניין, היא התחילה לתעד בעצם את עצמה בחדר, והיא נשארה בחדר הרבה מאוד זמן, ודווקא המקום הזה של הבלגן, של במרכאות, אפשר להריח כמעט את הסירחון שיש בחדר, את הטישו, הכדורים, לא יודע, המון דברים, השינה בתוך החדר, וככה בעצם ועד לאט לאט נוצרה בעצם איזושהי סדרת צילומים, אני אגיד אבל גם שזה הוביל אותה דווקא בסוף שנמאס לה מהחדר, והיא יצאה מהבית סוף כל סוף, והתחילה לצלם בחוץ, ואז היא גם צילמה אנשים מבוגרים יושבים בכיכר, חתולים, כל מיני דברים כאלה שהם לכאורה כאילו הדברים העזובים האלה שיש ברחוב, אבל היא פשוט יצאה מהבית ותיעדה בעצם את מה שקורה בחוץ, וזה היה מאוד חזק העבודה איתה, וזה באמת גם שחרר שם איזשהו משהו שהיום היא בסדר. ואני אראה עוד דוגמה כמעט אחרונה, שהיא גם, אני אביא את זה לפה כי זה מעניין מה שהיא כתבה, זה גם נערה שבחרה לעבוד על המשפחה שלה, שוב אמרתי, הנטייה הטבעית שלהם היא באמת להסתכל, לעשות איזושהי רפלקציה על עצמם כמבוגר סוף כל סוף, אבל איך אני כמבוגר שיכול לדבר על מה הוא עבר בשנים האחרונות, ופה היא בעצם סיפרה על סיפור משפחתי שאין להם ארוחות שישי, אין להם ארוחות משפחה, ויש איזשהו אולי שבר בתמונת המשפחה האידיאלית או האידאית שהיא בנתה לעצמה כילדה, ועכשיו כשהיא נערה מתבגרת, או כבר באמת כבר נערה, היא יכולה יותר להסתכל על זה בביקורת ולהבין, אוקיי, זה ממש חלום ושברו, ובמובן הזה היא גם בעצם יצרה צלחות שבורות, או עבדה עם צלחות שבורות, שהצלחות היא הביאה מהבית גם, ושברה את הכלים של הבית, כלומר, המקום הזה של בעצם לפרוק איזשהו כעס, אולי מול ההורים, או כעס מול הגדילה, ולתעל את זה לאומנות, אותו ממקום לגמרי תרפויטי, לפעמים, אני אומר תרפויטי, לא הם לא רואים את זה ככה כמובן, אבל אני רואה וגם נותן לזה מקום בשיעור, פשוט לא לעשות מה שאתם מרגישים, כלומר אני רק מחדד את זה במקום אולי האומנותי, מראה רפרנטים, כל מיני דברים כאלה, אבל בסוף העבודה היא לגמרי שלהם, ודבר נראה לי האחרון, זה שגם כן מישהי שהיה לה לא בלקאוט, היה לה מעין מחסום יצירתי, היא לא הצליחה ליצור במשך חודשים, ופה אני אגיד שגם הייתה לי גם עבודה מאוד מעניינת, כי היא בעצם את כל הפרויקט סיום שלה, נגיד, היא עשתה דווקא בחדר של היועצת, כלומר היא לא עבדה אצלי בסדנה, או לא מולי, ואפשרתי זה כמובן, אלא היא בעצם יצרה בתוך החדר של היועצת, והביאה את עצמה ממקום של הדחקה, לשחרר המון דימויים, שהרגישה שזה הדימוי וכמעט בעצם הדימויים האלה מבוססים בעצם, שאחרי כל סשן עם היועצת, היא עשתה איזשהו רישום, ואז, כלומר, היא תרגמה את השיחות שהיו לה בחדר, לאיזשהו משהו יצירתי, הצגנו את זה ככה, זה היה מאוד יפה, מאוד מיוחד ומאוד, כמובן, מאוד ספציפי אליה, וגם מאוד עבודה של באמת מקרה לגופו, כלומר, היא לא בילתה איתנו בסדנה, או אני לעצמי לא דיברתי איתה הרבה, כמו שהיועצת דיברה איתה. אז בגדול זה בעצם הסוף, אבל מה שבאמת רציתי להראות כאן, זה איזשהו מהלך שאני עובד איתו, איך המקום של האומנות יכול לתת מענה במהלך היום-יום של התלמידים, או בתקופה מסוימת, או בשנה מסוימת, איזשהו מענה ופורקן מאוד מיוחד, מקום אישי, וגם אני כמורה יכול ללמוד באמת ולעבוד, ואני יכול להגיד
זה משהו שאני עושה כבר המון שנים, עוד לפני תלמה, עוד לפני זומר, סליחה, שאני תמיד מדבר עם המורים, עם המחנכים, אחרי שיעור שיש, כלומר, אני ממש נותן להם תמונה, כי אפשר להבין, היום הוא נגיד, הוא קלה מאוד לאט, היום הוא לא היה לקוח לקלוע, הוא ישב בצד, או התלמידה, כאילו כל מיני דברים כאלה, שדווקא דרך השיעור אמנות, שיש נטייה, לפעמים למורים לאמנות, כאילו לא להתייחס אליהם, או לא לשתף את המחנך במה שקורה בשיעור, אז אני דווקא משתמש בזה ככלי חינוכי, בזה כן עבודת צמודת חינוך. אז זה ככה מה שרציתי לדבר עליו, אני ברשותכם נראה לי אעשה סטופ שייר. וזהו, וזה הסיפור שלי, זה כזה, זה כאילו ממש תמונה יותר רוחבית, אבל על כל דבר פה אפשר ממש לדבר לעומק ולפתח את זה לדברים שבתיאוריה, ויש המון עומק והמון, כאילו איך להיכנס לזה יותר. ליאב, זה היה מדהים, זה היה מרתק, זה כאילו רק נושא האומנות שהוא חלק מתוך מה שיש בתיכון אנתרופוסופי, אבל אני מרגישה עכשיו שמספיק לראות את הדבר הזה ולהבין כמה זה נכון בבני נוער ונותן מענה שלא מקבלים כמעט בשום מקום אחר, זה היה מדהים. אם יש לך שאלות, אמבר ואינסה, זה הזמן. אין לי שאלות, אבל זה באמת היה ממש מרתק, ממש מעניין, ואיפה זה היה כשאני הייתי בתיכון? כן. תודה. נראה לי 9:50 כבר, אנחנו נסגור את ההקלטה. בכיף. גם אפשר אחרי זה, מי שרוצה מוזמן לפנות ליצור איתי קשר דרך סיגלה, לדעת איך להציג אותי. אני אשלח הקלטה עם המייל שלך בעותק, אז אני יכול... ממש בכיף. לפנות אליך במייל, ממש תודה ליאב. תודה ליאב, זה היה מרשים. תודה רבה. טוב, ביי.